בבקשה. שבת שלום לעידן, שבת שלום ליעל, שבת שלום לאיתי, לאבי שבת שלום, שבת שלום לערן, שבת שלום לימי, שבת שלום לטליה, שבת שלום, שבת שלום לאילי, שבת שלום לשושי, שבת שלום אביגיל, ליעל שבת שלום, שבת שלום לגלי, שבת שלום לאלמוג, שבת שלום לנויה, לגל שבת שלום, שבת שלום לשרית, שבת שלום לטומי, שבת שלום לאורי, לאיתי שבת שלום, שבת שלום לדן, שבת שלום להיה, שבת שלום לאילי, לאור שבת שלום, שבת שלום ליאלי, שבת שלום לאמא, שבת שלום לאבא, לעמית שבת שלום, שבת שלום שלום לגילי, אתה לא רוצה להגיד שבת שלום לגילי? גיגי. וליוני. וליוני, מה זה? ליונתן שבת שלום. טוב, יונתני, אתה המלך שלנו ואתה מוזמן לשתות מגביע של מלכים, מהגביע המלכותי שלנו. לאט לאט לאט. לאט לאט. כן, תכף. ואתה מוזמן לבוא לחלק איתי את כוסות היין לילדים. לא, יכול לקחת שלוק ולהמשיך. תכבד את מאמה עכשיו. אתה קלה? את האמא שלו קלה? בוא יונתן, בוא לחלק את סינם טוב, מזל טוב. אני נותנת לך ואתה נותן לי. זה כל שבת ככה?